אתה לא עונה? אתה רואה שאני מנסה כבר מהפעם. אם אני רואה, אז את לא צריכה להתקשר מהפעם. כשאני אצא, אני אחזור אלייך. קלוד. כן? היי. יש לך מושג כמה זמן תימשך חזרה היום? לא, למה? כי אם זה מסתדר, ורק אם זה מסתדר, אני אשמח לצאת יותר מודם. שקמה. אנחנו רק בתחילת הדרך המשותפת שלנו, ויש לנו הרבה מאוד עבודה ומעט מאוד זמן. אני יודעת, אני יודעת. אני רק אומרת שאם זה אפשרי שיצא יותר מודם, אני מאוד אשמח. ואם לא, אז לא. אני מבינה לגמרי. אם אנחנו נספיק את כל מה שתכננתי להיום ונעמוד בזמנים, אז אולי. סליחה על אתמול. סליחה שהלכתי. אבל זה הרגיש לי מוזר לחכות לך בבית שלך. שאני לא מכיר. ואז כשנשארת לעוד חזרה, זה כבר היה יותר מדי בשבילי. אני יודעת. אתה צודק. אבל אחר כך גם אתה היית לא בסדר. וואלה. איך זה יכול להיות שאתה לא סומך עליי? קדימה. כולם למקומות, אנחנו רוצים להתחיל. קדימה. אני לא אמרתי שאני לא סומך עליי. אבל התנהגת ככה. תשרי, את צריכה הזמנה אישית? לא, שנייה, סורי, זה ייקח שנייה, סליחה. יופי, עכשיו ברור שלא נעמוד בזמנים. מה? זה אותי. אני כבר רואה שהיא הולכת להיות הסיוט שלי פה. בשוק שכולם מחכים שיציים את העניינים שלו. מה שהתפרצה לי לאודישן הבנתי שהיא פה כדי להרוס לי. להרוס? אני דווקא חושב שהיא אחלה. וואלה. וואלה? עזוב. אבל אם אני אעשה את הטיול בגללה... מה, יוצאים לטיול? לא חשוב. נראה לך שאכפת לי מהניב הזה. זה די ברור שלא אכפת ממך. בעיה שלא. לי יש חבר, ואני אמרתי לו את זה באופן מאוד ברור. אני יכול להערך. תמוז ארזי, אם עוד שנייה אחת אנחנו מחכים לך, תהיה לך הרבה מאוד זמן לדבר בטלפון בבית. טוב, אני חייבת לסיים. ביי, ביי. תודה רבה. מוכנים? 5, 6, 5, 6, 7, 8.